מירי, תדליקי דוד. זהו, גם מזגן. הנה זה. שישיית בירות מטרה. שאתם באמצע ויכוח והוא החליט לי נשום. אנש מטרו הזה. בבקשה. בואי לבית. אני אעזור לך. אין בעיה, באמת. אני אקח את הפח. ጋሳንዲያ በሻ በሻ አንገቴ የበሬ ቀለም ተቀሻ ቂጥ ማንቀሽቀሻ እግዚአብሔር ያሳየኝ አንተ መጨረሻ ያፋሸሊ شما خاطر بخصوص سیبیلی میخواد یا پسرای لهزدین یا میقبلا